וור פה, ואז מה קורה חברים? כאן נראיתם במשחק בנילה. אנחנו הולכים היום לעשות סרטון על המשחק קאפג. אז קדימה, מתחילים! אוקיי, אז אנחנו מטיילים ויש כאן תיבת דואר, אוקיי. שלום לך אדון תפוח. זה לא תפוז. תפוז! זה תפוח! אוקיי, בוא ניכנס לרנת גן. לא, אנחנו מבזבזים על עצמנו זמן. בוא ניכנס לירקות. את הירקות. אוקיי, יאללה, בוא ננצח את התפוחי אדמה. תפוח אדמה. היה. קבל את זה, תפוח. היה. יא מלוח. היה. יו, זה מהיר. יוריד לי חיים. זה היה קל, חבר'ה. טוב, זה היה קל. התפוח אדמה היה הכי קל מכולם, אז כדאי לכם גם לנסות. זה כמות החיים שהולכת להישאר לי עד סוף בינתיים. ציפי שיהיה לי פחות אפילו. וזה הכי הרבה שאני יכול בינתיים. יש גם הקעה שמביאה חיים וסיימנו את המשחק ובדקנו. כן, סיימנו את המשחק, אבל עשינו את המשחק מההתחלה רק בשבילכם. אז שתדעו, עשינו הכל בשבילכם, בשביל לעשות לכם סרטון. בשביל סרטון כזה, אנחנו נעשה הכל. כן, נעשה הכל. אווה, נתנו לי ככה. אווה, יש לי חיים אחד. היה! מים מתים. לא טוב. טוב. מה טוב? לא טוב, אנחנו מפסידים. לא בא לי להפסיד. יא! למה הגזר הזה כזה מעצבן? צילו זה גזרים! אביב המושבע שלי! ציל אותי! יש! ידעתם שאפשר לעשות פרי לחברים? כן. אבל אם אתם לבד אי אפשר. אי אפשר לעשות פרי לחברים שלכם אם הם מתים. יופי! המקום! גזר! רדיו-אקטיבי! קבל את זה. יש! חברים, זה היה בוס הירקות. אנחנו עוברים לבוס הבא. אז יאללה, בוא נקבל איזה ציון. פליז A+, יאללה, פוסקי. פלוס! A-, יאללה. ככה עברנו. A זה הכי טוב. A של דברים זה הכי טוב, אז כדאי לכם להקים קאפי. אני אומר, נלך לצפרדעים. יאללה, נלך לצפרדעים. אבל זה ממש מאוחר. נלך לצפרדעים. כאילו מוקדם לצפרדעים, אבל יאללה. צפרדעים. ריבי וקרוקס. יאללה, ריבי וקרוקס, כאילו נעליים, יאללה. קרוקס וריבי. קרוקס הוא נעליים, אה? לא רעיון טוב לצו להיות נעליים. הם בלבלו אותי. אוקיי. זה לא צו, זה צפרדע. אז מה זה? מה הוא יורה שם? תרנגולים? חמרמורים? אני לא יודע. בולבלונים? בולבלונילונילונים? הם יורים בורבלונילוליליב. הצילו! צלתי. הם יורים בורבלונילוליליב. מה זה? או שהם יורים טרללרו. קרלה, בלרינה. חברים, יש לי שיטה בשבילכם. תראו יותר בריבי, הצפרדע הירוקה. כן. אז יותר תגיעו לסוף. כן, תגיעו יותר מהר. אתם לראות מהר? תראו, השיטה שהמצאתי. המצאת את השיטה, אבל אתה מת ממנה, תמיד. אבל אנחנו נצחים. אני האמת לא מת ממנה. יאללה, בסדר. מה אמרתי לך? 3, 4, צק. הצלחתי להציל. כי אני עושה את הפרים. פרי מברי. יש, התחמקתי. יש. אני עם 3 חיים. אני שונא נמרים. גם אני. זה שנוא עליי נמרים. אני יודע, גם אני שונא נמרים. יש לי חיים עכשיו. לא, אל תהרוג אותי. אבל אתם יודעים שהמצאנו טכניקה? כן, יש לנו טכניקה. אם יונה מת ואני לא מצליח להציל אותו, אז יש לנו טכניקה. תראו חברים, תסתכלו, תפסתי את יונה, הוא לא יברח. לא פגע. זה לא פוגע? לא פוגע לפעמים. ויאללה, אוקיי. פרי, פיקוס, בומביק.
פרי, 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 פומפי, פומפי, פרי. לא! הפסדנו, לא נורא. טוב, יאללה, לא נורא, חברים. נעשה עוד ניסיון והפעם אני אהיה מטורף פה. פעם אנחנו נהיה מטורפים. יאללה, ריבי, עוד מעט אנחנו נראה בקרוקס. אתם יודעים שגם בקרוקס יש לי שיטה. אתם יודעים שקרוקס זה שם של נעליים? אוקיי, יאללה, אוי, נו באמת. טוב, יאללה, בוא נכסח את אדון נעליים ואת אדון קרוקס. קרוקס זה נעליים, דבר ראשון, וריבי, אתה רובוט. מה? כן, ריבי הוא רובוט. ריבי, אתה חבר של רובוט. בוא נקרא לו ריבי הרובוט. ריבה רובוט. אבל חברים, זה הסוד שלנו, ריבי הרובוט. לא, ריבה רובוט. רוצים לקבל סוד קטן לקאפד? כן, אני רוצה לדעת. סוד שאף אחד בעולם לא יודע עליו. שאנחנו המצאנו את הטכניקה הזאת. אני המצאתי אותה והראיתי את זה ליונה. אם השחקן השני מת, ואתם לא מצליחים לתפוס אותו, אתם יכולים להוציא אותו מהמשחק ואז הוא לוחץ על 2 איקסים והוא מגיע למשחק בחזרה. אבל אי אפשר, אם לא תופסים את השולט אי אפשר, אבל גם אפשר להוריד חיים. כן, אתה יכול לבזבז לו לאחר. חוץ אם יש לך חיים אחד. אם על השולט יורד חיים, אז אתה... אם השולט מת, אז אפשר להציל אותו שאפשר, שהוא יוריד לך חיים, אבל אתה לא יכול להציל אותו ככה רק אם יש לך יותר אם יש לך פחות משתי חיים, אז אתה לא יכול. אוקיי, חבר'ה, אנחנו בסוף איפה שהפסדנו קודם. יאללה. היה! לא, יש לך חיים אחד. יא, פליז. טוב חברים, אנחנו נראה לי ויתרנו. אני יודע. לא, נראה לי נעשה עוד איזה... נראה לי נעשה לסרטון הזה איזה בוס אחרון, ונראה לי ככה נסיים את הוידאו היום. ככה נראה לי נסיים אותו. טוב. אז משום מה בן בטעות יצא, אבל אנחנו נסיים את הוידאו באולי בוס אחרון נראה לי. תקראו לי גם בן, זה השם האמיתי שלו, אבל הוא יותר אוהב בנבנילה שלו. אני אומר שכדאי לכם לקרוא לי בנבנילה. לא צריך שרצינו בנבנילה. רצינו בנבנילה, אבל בואו ננצח את הכדור הכחול ואז נסיים את הוידאו הזה. נראה לי ככה נעשה את זה. כן, כי הצפרדעים היו קשים מדי. כן, מסכים. הכדור הכחול הזה לא כזה קשה. הוא הכי קל בעולם. לא, נראה לי ירוק אותי יותר קל. אתה אומר לי שמישהו 1 על 3 זה יותר קל? אוקיי חבר'ה, אנחנו הולכים לכסח אותו. אוקיי, בוא נכסח. היה! יש, הצלחתי. יונה הוא מאסטר לעשות פרים. כן, בפרים אני המאסטר. אני גם המאסטר. היה, יו, זה בטח הוריד לו הרי כמה לחיים. זה כמו דומה להקמע. רוץ! תתחמק. יא! בוא ננצח אותו. יש. קוראים אותו. קבל את זה. יש, ניצחנו את הכדור הכחול. יאללה, בור, בטאפים, אנחנו נכסח לך. מה זה? הוא מנסה לדרוס אותנו! זהו, אוקיי, התחמקנו מזה. אסור שירד לבן חיים כדי שיהיה לנו ציון יותר טוב. זהו! טוב, יהיה לנו ציון יותר גרוע, אבל אחלה ציון יהיה. הוא עשה אותי מעצבן. מה? הוא חשב שאני לא הגיוני. התחמקתי. היה! לא ירד לי חיים. לא! ביחד לנו זה 3 חיים! אני אוהב להגיד את זה. אני אוהב. חברים, תתנו לייק ובסוף כדי שננצח. יש חברים, תודה על הלייק והסאב! אל תשכחו לפרגן! תודה חברים. אז חברים, כמו שאמרתי, היינו עושים סרטון אחרון. וחברים, זה היה סרטון להיום. אני ממש מקווה שנהנתם. אל תשכחו לפרגן בלייק ובסאב, ושנקבל ציון A! קיבלנו A בזכותכם! תודה חברים, אז זה היה סרטון להיום. נתראה בסרטון הבא. ביי! ביי!